היי, אני גיא, וברוכים הבאים לעוד פרק של חיות על בשטח. היום אנחנו לא מדברים על ראייה רגילה, אנחנו מדברים על חיות שרואות עם הצלילים שלהם. צל הקסם זה נקרא סונאר, והן משתמשות בו כדי לראות, לצוד ואפילו לתקשר. מוכנים? בוא נצלול לתוך הצלילים. 1. עטלף, הגיבור של החושך. העטלף משמיע קולות גבוהים ואז מקשיב לעץ שחוזר אליו מהקירות, מהעצים ואפילו מחרקים קטנים. הוא לא צריך עיניים בכלל, יש לו ראייה קולית והוא לא מתנגש בכלום. 2. דולפין, הסונאר של הים. הדולפין משדר קליקים כמו טוק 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 והם מתפזרים במים. כשהם חוזרים הוא יודע בדיוק איפה יש דג, גם אם הוא מתחבא. ככה הוא צד, משחק ומדבר עם החברים שלו. ידע שדולפינים קופצים או אני מציע. 3. לוויתן רושטן, הסונאר של העומק. הלוויתן הזה משמיע צלילים כל כך חזקים שאפשר לשמוע אותם עשרות קילומטרים מתחת לים. הוא משתמש בזה כדי למצוא מזון, לדבר עם אחרים ולהתמצא בחושך מוחלט של מעמקי הים. 4. האש המשבש, נינג'ה של צלילים. האש הזה לא משתמש בסונאר, אבל הוא שומע את הסונאר של העטלף. הוא מחזיר קולות קטנים שמבלבלים אותו. זה כמו שיבוש רדאר של חיית על. הראייה רגילה משעמם. החיות האלה משתמשות בצלילים כדי לראות את העולם, אז בפעם הבאה שתהיו בשקט תחשבו, אולי מישהו בסביבה שומע אתכם בלי עיניים בכלל.